היי חברים וחברות, אתם זוכרים? אנחנו שרנו את דמעות, שיר שהמצאנו. לי קוראים בר וזאת מאיה, ואנחנו עכשיו שרות שם בנערים, שזה עד שתחזור של יובל דיין, ואנחנו חילקנו סולואים בינינו ומקוות שתהנו, אז שימו לייקים בסוף בבקשה. אז 3, 4 ו... שם בנערים, שם בנערים, שם בנערים, שם בנערים ובין כפרים אתה עובר, שדות פתוחים מלאים בתות וריח גשם מתגבר, עוד הצעיף שלי על צווארך שומר, מפני רוחות מזרח קרות, הלוואי השמש תחמם. כוח להמשיך, הגעגוע כבר הרגל, הפך ירח לאדום, על מה אתה שם מסתכל? הדאגה לך שורפת מבפנים, זוכר לחשת בפניי, יהיו עדיי הכוכבים. בלילות מסתובבת בין קירות, בין חלקים של חלומות עד שתחזור. יפה שלי, תראה אותנו אוהבים, הלוואי נאהב כל החיים, נבחר בין טוב לטוב. תודה לכם, ואנחנו מקוות ללייקים, ביי. תודה, ביי.